כשבחרנו באלישע, אנחנו קיווינו שנעשה קדנציה כזאת ביחד, וכמו שעזרנו לקודמיו, עזרנו גם לו. עזרנו, אני מתכוון, כל המערכת שלנו, כמו שאלישע ציין, ואני שמח מאוד שבתקופה שלו עברנו חוויות יפות מאוד, הגענו להישגים, ומי שיבוא מאחוריו, אחרי אלישע, יקבל את אותם תנאים. ואני יכול גם בהזדמנות זאת לומר לכם שהייתה לי שיחה עם בלדב, קיבלתי את האישור שלו לדבר עם ראובן עטר, ואתמול בערב קיבלתי גם את האישור של ראובן שהוא מוכן להיות המאמן הבא של מכבי חיפה. אז ככה שיצאתם כבר עם עוד הודעה, וגם לראובן אנחנו ניתן את כל התנאים כדי שהמועדון שלנו ימשיך לעסוק בכדורגל נטו, ויש לנו את כל המתקנים היפים האלה שאנחנו עכשיו נמצאים פה. יש לנו עוד שנה לסגור באצטדיון הישן ונעבור לאצטדיון חדש, כך שאנחנו מצפים לתקופה מאוד מעניינת בהנהגתו של ראובן עטר, וזה תמיד שמח שמישהו שגדל במועדון שלנו חוזר הביתה לתפקיד המקצועי הבכיר ביותר. ובשם כולנו, תסכימו איתי, אני מאחל לו שתהיה לו תקופה מוצלחת, לו ולנו. אני רוצה לומר שאני מאחל לכל מערכת ניהולית שיהיה לה כיף לעבוד עם מאמן כמו אלישע, ובאמת זה 4 שנים נפלאות של עבודה וצוות ועבודה משותפת, וכמובן שאני מאחל הצלחה מלאה לראובן עטר. למנות מאמן במועדון כמו מכבי חיפה זה לא עניין של מה בכך. זה לא עניין של שלטים מאחורי הספסל של המאמנים שכותבים ראובן עטר. ראובן עטר הוכיח את עצמו כמאמן שמגיע לו את התפקיד הזה, בזכות ולא בחסד של אף אחד שמרים שלט כזה, או שכל הקשקשנים שצועקים ראובן עטר, ראובן עטר, זה הרי לא עושה עלינו את הרושם. הרושם הוא שאנחנו עוקבים אחרי ראובן עטר. הוא עשה קדנציה מסוימת בבית ירושלים, הוא עשה מספר שנים בנתניה, והיתרון הכי גדול של ראובן עטר, שאנחנו מכירים אותו אישית, אנחנו לא צריכים לטעות על קנקנו של ראובן כבן אדם. אנחנו מאוד שמחים שממכבי חיפה צמח לא רק שחקן מוכשר כמו ראובן, אלא גם מאמן מוכשר, ואנחנו מחזירים אותו הביתה ונותנים לו את השרביט, ואנחנו גאים מאוד על כך.